שלום, אנחנו נמשיך בסדרת השיעורים בנושא האמונה כפי שבא לביטוי בכתבי הרב קוק, כמו שאמרנו בכל על יסודות הקבלה. אז נחזור למושג הספירות שכבר הזכרנו אותו, שהספירה העליונה היא כתר, זאת הספירה שהיא משיקה לאינסוף, והספירה התחתונה מלכות, כשבאמצע יש את יתר הספירות. המלכות היא הספירה שמשיקה לעולמות שלנו, התחתונים, והכתר לעולמות, לעולם האינסוף, למציאות האינסוף. גם בתוך האמונה יש את שני הקצוות האלה. הרב מדבר על אמונה שבחינת כתר. זה אמונה שהיא ברמה ההכרתית של דעות מבוררות, של הכרות נכונות, ויש את האמונה במציאות של המלכות, שזה בצד הטבעי של האמונה. זאת אומרת, כל אדם נולד עם חוש של אמונה, עם אינסטינקט של אמונה. כל אדם באשר הוא נולד עם אינסטינקט של אמונה. זה בא לו טבעי בנפש. הצד הזה של האמונה, כמו שהוא בא מצד המלכות, הוא שווה לכל העמים. כן? אין עם, אין אומה, וגם הפרימיטיביים ביותר, שלא יסדו איזושהי דת, איזושהי מערכת פולחנית, מתוך איזושהי נביאה פנימית של הנפש, מתוך רצון להתחבר אל הנשגב. אלא מה שמעבר. אבל הבירור של מושג האמונה באופן הנשגב, הנעלה והטהור נמצא בעם ישראל. מכוח התורה, מתוך התורה שקיבלנו, מכוח עובדה שמושגי האמונה הנכונים והמתוקנים והנקיים ירדו לעם ישראל בהר סיני, וכן עם ישראל הוא הנושא בתוכו את מושג האמונה במתכונת האמיתית, התורה הנקייה, ואז אפשר לחבר כתר ומלכות. זאת אומרת, לקחת את המימד הטבעי של האמונה, כמו שהוא מופיע באופן טבעי בנפש, ולרומם את היסוד הזה של האמונה, כמו שהוא מופיע באופן טבעי בנפש, אל עולם הדעות והעקרות הנקיות, סולת נקייה ומבוררת, ואז יש פה למעשה מציאות של שלמות. כי האמונה, כמו שהיא מופיעה בנפש באופן טבעי, היא עדיין בוסרית, ילדותית, יותר פועלת כדחף רגשי, כקנאות דתית, כקנאות אמונית, שאפשר מכך להגיע לדמיונות, ואפשר להגיע מכך לתוך עיוותים ועשייה של מעשים, שסותרים את המוסר הטהור, סותרים את הערכים האמיתיים, התיאוריים, ולמעשה הולכים אפילו נגדם. מתוך זה אנחנו רואים אמונות שסותרות אחת השנייה, אנחנו רואים אמונות, דתות שנלחמות אחת בשנייה, דתות שסותרות אחת השנייה ולא יכולות לשבת בכפיפה אחת, בעוד שהאמונה ההכרתית, הנשגבה, היא סובלנית. היא מבינה איך האלוקות יכולה להתגלות בהמון המון צדדים, בהמון המון צורות, שכולם יושבים בכפיפה אחת ובשלום, ולמעשה הקנאות העיוורת, המעוותת, היא לא נמצאת שם. אז זה שתי הבחינות של האמונה. כמובן שהיסוד של אמונה, כמו שמופיע בתנ״ך, אנחנו נברר אותו בשיעור הבא, זה הפסוק, וצדיק באמונתו יחיה. מה משמעות, המשמעות של הדבר זה שצדיק חי באמונתו. קודם כל יש פה אמונתו, זה אמונה של הצדיק. זאת אומרת שהאמונה היא דבר אינדיבידואלי של כל אחד ואחד, וזה הביטוי היותר פנימי של ההוויה הנשמתית של הצדיק, היסוד של האמונה שלו. טוב, אנחנו נמשיך בעזרת השם בפעם הבאה. כל טוב ולהתראות.